שלום, נא לכבות פלאפונים. טוב, אורלי לא פה, אז אנחנו... אני לא רוצה לשמוע עוד טוב, ערב טוב לכולם, תודה שבאתם. אני קצת מתרגש, אז כל פדיחות וזה תסלחו לי. טוב. תודה. טוב, השבת קראנו את פרשת שמיני, ובאמת שאין שבת מתאימה יותר לחגיגת האירוסין של אורלי ושלי משבת זו. אין שבת. ראשית הזמן, אנחנו מלאים בשמחה של חודש אדר וברוח חג הפורים שעברנו. שנית, אנחנו קוראים את ספר תורת כהנים שמספרת על עבודת הכהן הגדול בבית המקדש, מה שיהיה רלוונטי לאיתי בעוד כמה שנים. רק לאיתי, הכהן הגדול הבא. ולבסוף, פרשת שמיני מספרת לנו על שמחת חנוכת המשכן, שלמעשה מבטאת את ברית הנישואים בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, ועל כל עבודת הכהנים והלוויים במעמד חשוב זה. מה גם ש85% מהיושבים שם הם או כהנים או ללוויים, אז... פרשת שמיני היא למעשה המשך ישיר של סוף ספר שמות שמסתיים בהשלמת הבנייה של המשכן והענן שיורד על המשכן. ובפרשתנו, בעיצומו של המעמד החשוב והמרגש הזה, אחרי כל ההכנות, הבנייה ושבעת ימי המילואים, מתוך השמחה הגדולה של עם ישראל בחנוכת המשכן ובנוכחותו של הקדוש ברוך הוא, מתרחשת טרגדיה נוראית. שני הבנים הבכורים של נדב ואביהו, נכנסים למשכן ומקריבים אש זרה אשר לא ציווה אותם, ומיד יוצאת אש מאת השם והם מתים. ברגע שבו כל העם חיכה להתגלות השם, של וירא עליכם כבוד השם, מתרחש האירוע המעציב הזה. הרבה פרשנים ניסו במהלך השנים להסביר את פשר חטאם של נדב ואביהו, ואת הסיבה לעונש הכבד שלהם. הרי נראה שנדב ואביהו פעלו מתוך שמחה אמיתית, ורצון להתקרב לקדוש ברוך הוא. נראה שהם ניסו להגשים את תפילתו של דוד בספר תהילים, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אם כן, מה היה החטא שלהם? חז"ל בויקרא רבה מציעים תשובה. בשביל 4 דברים מתו בניו של אהרון, על הקריבה ועל ההקרבה, על אש הזרה ועל שלא נטלו הצעה זה מזה. על הקריבה שנכנסו לפני ולפנים, על ההקרבה שהקריבו קורבן שלא נצטוו, על אש זרה, אש מבית קיריים הכניסו, ועל שלא נטלו עצה זה מזה, שנאמר איש מחטאתו, איש מעצמו עשו. מכאן עולה שהיו להם כמה חטאים. האחד על הקרבה. כל כך הם רצו להיות קרובים, ופעלו מתוך אקסטזה חיובית, ששכחו את המסגרת ואת החוקים. נדב ואביהו לא השכילו להבין שגם לדברים טובים ולרצון להתקרב, יש גבולות ויש מסגרת. וכמו שמלמד אותנו הכוזרי, זה שכוונתנו טובות ורצויות, לא אומר בהכרח שמעשינו רצויים. גישה זו יכולה להסביר את פרשת אחרי מות שפותחת אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם, שהבית של בקרבתם אינו תיאור זמן בזמן שהתקרבו, אלא בית של סיבה בגלל שהתקרבו. מעניינת מאוד אבל הסיבה האחרונה שמובאת. על שלא נטלו עצה זה מזה שנאמר איש מחטאתו, איש מעצמו עשו. בנוסף לחוסר הבנת הגבולות, נדב ואביהו פעלו מתוך אגואיסטיות ששמה את העני במרכז. באותו רגע הם לא יוצאים מעצמם ומחפשים את המעשה הנכון, אלא פועלים על מנת לספק את הרצון האישי שלהם. באותו רגע הם רואים רק את עצמם ואת השמחה שלהם. אפילו אחד עם השני הם לא משתפים פעולה, כל אחד לחוד. שכן, יכול להיות שאם היו ביחד ונוטלים עצה זה מזה, בכלל לא היו מגיעים לידי חטא. אבל באותו רגע הם התרכזו רק בעצמם ומה שטוב להם. עכשיו, כאנטיתזה להתנהגותם האינדיבידואלית והאימפולסיבית של בני אהרון, בפרשת קדושים שנקרא בעוד כמה שבתות, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכלים להיות אנשי קודש בדרך הנכונה והטובה, על מנת שנצליח להתקרב לקדוש ברוך הוא, אך לא ניפול לטעויותיהם של נדב ואביהו של חוסר גבולות ואגואיסטיות.
מתוך כל ההנחיות והמצוות שמובאות שם בפרשת קדושים, כולנו יודעים באיזו מהן בחר רבי עקיבא כחשובה מכולן. אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא מלמד אותנו שכדי להגיע לשלמות ולרמה של קדושה, עלינו לצאת מעצמנו, ולהבין שלא כמו נדב ואביהו, שרק במפגש עם האחר והיותו רעך, רק שתאהב אותו, תוכל להיות קדוש. מה שרובנו לא מכירים, הוא ההמשך של הציטוט הזה, שמביא דעה אחרת. אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. בן עזאי אומר, זה ספר תולדות אדם, זה כלל גדול מזה. יש מי שחולק על רבי עקיבא, ולדידו מצא כלל גדול יותר מ"ואהבת לרעך כמוך" מתוך ספר בראשית. זה ספר תולדות אדם. נראה שאמירת זה ספר תולדות אדם היא סתומה. אין בה אף ציווי, אף הנחיה. היא פתיח למה שבא אחריה. אם כן, מהו הכלל הגדול בזה ספר תולדות אדם? בן עזאי טוען שהדרך לחיי קדושה תמונה במהות היותך אדם. אך מהו אותו אדם שעליו מדבר בן עזאי? את התשובה לשאלה זו נמצא בהמשך הפסוק בספר בראשית. זה ספר תולדות אדם, ביום ברוא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה ברעם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום היברעם. האדם הוא השם הכולל שאותו נתן הקדוש ברוך הוא לזכר ולנקבה. רק בחיבורם יחד יהיו אדם. הדרך לקדושה לפי בן עזאי היא הכלל הבסיסי הזה של השלמת האיש והאישה אחד את השנייה. איש בלא אישה ואישה בלא איש אינם נחשבים אדם, וממילא לא יוכלו להיות שלמים וקדושים. רק ברגע ששני שהויות אלה שהיו אחד ונפרדו עוד בשמיים ייפגשו שוב וישלימו אחד את השנייה, רק ברגע התאחדותם יקראו שוב אדם. בן עזאי הבין, כמו רבי עקיבא, שעל מנת להיות קדוש עליך לצאת מעצמך ולהיפגש עם הזולת ולאהוב אותו. אך הוא הבין שתמצית הכלל הזה והתגלות הצלם האלוהי המלא טמון בחיבוריהם יחד של איש ואשתו שאוהבים זה את זו, תומכים ומתייעצים אחד עם השנייה בזמנים שמחים ובזמנים קשים, בדרך לחיי קדושה בתוך העולם הנפלא והמורכב שאנחנו חיים בו. וזה הוא הכלל הגדול ביותר שעליו מבוססת כל התורה כולה. עכשיו אני מתרגש. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא החביא את החצי השני שלי ממש מעבר לפינה. היא רק הייתה צריכה לטוס לצד השני של העולם ולחזור כדי שנבין את זה. ובאמת מכיתה ד' בערך, ובמיוחד בשנתיים האחרונות, זכיתי להכיר את אורלי, שמלמדת אותי כל יום איך להיות אדם טוב יותר, משפרת אותי ותומכת בי תמיד. כל מה שנשאר לי הוא להתפלל שהחיבור הזה בין שנינו ובין שתי המשפחות הנפלאות שלנו יוליד הרבה טוב ושמחה, שנדע לתמוך ולאהוב אחד את השנייה תמיד, ושנזכה להקים בית מלא אמונה ואהבה, שיתקן וימלא את שאיפתם של נדב ואביהו לקרבת השם ולחיי קדושה בדרך נכונה וטובה. אני רוצה במעמד הזה להודות להורים הנפלאים שלי ולמשפחה שלי שתמיד כאן בשבילי. To thank my Savta that came especially from America to celebrate with us. Where's she? I wish so much my other grandparents could be here. Mamie Zari et Papi Pierre, Mamie Liliane, Mamie Zari et Papi Albert, Mamie Liliane et Papi Pierre. Quel grand plaisir que vous êtes avec nous aujourd'hui pour fêter. Merci beaucoup. איפה הם? מרסי. ולתת תודה גדולה לשואל ולפבריס שהביאו לי את אורלי, אבל שגם ניהלו את הארגון של כל הערב היפה הזה, ובמיוחד את כל הכיף שיהיה פה בהמשך. בהזדמנות זו להודות לנועה ולכל בני המשפחה שארגנו, טרחו, קישטו ובישלו את כל האוכל הטעים. וכמובן תודה ענקית לארוסתי היקרה אורלי. אני אסיים בקטע מהתפילה שאורלי ואני בחרנו לכתוב על הצלחת שלנו. אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלב, ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מאירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות, אין אנחנו מספיקים להודות לך, השם אלוקינו. תודה לכולכם ובתיאבון.
עכשיו כל הרווקות מקבלים חלק מהצלחת. אני רוצה כמובן להצטרף לכל הברכות של נתן, ועוד לפני כן כולנו עכשיו ראינו את הטקס המפורסם כל כך של שבירת הצלחת, כי אנחנו עם היהודי אף פעם לא יכולים לשמוח לגמרי ב100%, תמיד יש 99% ואז יש פסיק ואז כל מיני 9, זה אף פעם לא שלם, אין דבר כזה אצלנו. בוא נגיד ככה, מבחינת השמחה בעיקר, כי אנחנו תמיד צריכים לזכור את אותו בית המקדש שחרב לנו ושהיווה פשוט את מהות חיינו ומשמעות חיינו בכל מובני המילה. כל אבן שם הייתה לו משמעות משלה, כל כלי שהיה בתוך המקדש עם המשמעות שלה, כל עבודה של הכהנים עם המשמעות שלה, ופתאום הכל נחרב, שבר גדול לעם היהודי עד עצם היום הזה, ואנחנו שואפים להגיע לשובו של החורבן של המקדש, ועוד ננסה להבין מה עושים כדי שהחורבן ייבנה מחדש ונוכל אולי להגיע סוף סוף לשלימות מחדש. שברנו עכשיו את הצלחות כפי שאמרתי, ונכון, זה זכר לחורבן, אבל לא רק. בינינו, ג'ואל וג'יל, זה גם בגלל השבר העמוק מהפחידה שלכם, מהבנים שלכם, מהילדים, פתאום צריך להיפרד, מאורלי ומנתן, אז זה קצת איכשהו הלב נשבר. בשיר השירים, בפרק א' רשום, אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. אשכול הכופר נמשל לקדוש ברוך הוא וגם דודי. מהו דודי לי? בשיר השירים דודי לי הוא הקדוש ברוך הוא בכל הטקסט, שהוא בעצם חפץ בטובתם ובכברתם של בני ישראל. וכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא בעצם בסוף של דבר יכולים לכפר על בני ישראל. בין היתר באמצעות הברכות שאבות העולם נתנו לנו, אברהם, יצחק ויעקב, אבל גם כל צדיק מנסה באמצעות הברכות שלו לכפר על עוונות בני ישראל. עכשיו, זה הדודי לי. מה זה אשכול הכופר? אשכול הכופר הוא מאוד חשוב, כי במילה אשכול הוא בעצם איש שהכל בו. מישהו שיכול הכל לעשות, מדברים על הצדיקים, אבל כמובן המטאפורה היא גם לקדוש ברוך הוא עצמו. ומאיפה בא אשכול הכופר הזה? מדובר בצמח. איפה נמצא הצמח הזה? כפי שאומר הפסוק, אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. אשכול הכופר נמצא בעין גדי. עכשיו אני פונה אליכם. נתן, אתה לא יודע, פשוט אתה לא יודע מה קרה שם. קשר עם השכינה, אין לי שום ספק, משהו כאן קרה. הרעיון הגאוני שהיה לך להציע נישואים לאורלי מול ים המלח, אני מזכיר לכולם ב5:30 בבוקר, שולחן פרוס ערוך. מי עשה את זה? כל החברים של משהו מטורף לגמרי, כן? אורלי לא ידע שום דבר כמובן, גם אנחנו.
אבל כן, הייתה נוסע עוד כמה קילומטרים, כ-15-20 קילומטרים הייתה מגיעה לעין גדי. ושם אולי הייתה מוצאת אותו אשכול הכופר, אותו הצמח, אוקיי? שפירותיו כאשר הם מבשילים הם מרהיבים ביופיים. ולמה זה כל כך חשוב? כי הצמח הזה הוא צמח ששמו האחר בעברית הוא, ובערבית, הוא החינה. אשכול הכופר הוא החינה, שנמצא שם בעין גדי, והשפע שבו מזכיר את כל הברכות של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו כל הזמן מנסים עם המעשים שלנו לתקן את העולם, לנסות לגאולת העולם, ובאמצעות הטקס הזה הקרבה היא עוד יותר גדולה כמובן. ואני חושב שהחינה הזאת מסמלת יותר מתמיד את הניסיון הזה לתקן את העולם, להגיע לגאולה, וזאת באמצעות אותו מעשה של טקס החינה, שאתם תראו, החינה הוא, כמו שאמרתי, צמח שמורחים אותו לפחות על הידיים של החתן והכלה, בצורת עיגול, בצורת מטבע, כסמל לשפע, לשלמות, למזל טוב, לפריון, לאושר, וכפי שאמרתי גם כמובן לשלמות, בחיי הנישואים, שיהיו חיים בריאים וארוכים כמובן. וזה מסמל לנו, אורלי יקירתי, רמז ענק לשלושת המצוות שבת ישראל מחויבת בה, שהן הדלקת נרות, טהרת המשפחה, כלומר נידה, והפרשת חלה, שבעצם אלה הראשי תיבות של אותה החינה שאנחנו מדברים, חטא, נון, ה', אפשר להוסיף י' אחרי החטא, אז הי' פחת קטן, זה ילדים, אבל זה עוד לא מדברים על זה כרגע. כמובן לגבי הדלקת הנרות, מהם מקבלים כוחות לימות החול כשמדליקים את הנרות של שבת. אור הנר מביא שלום לכל הבית. הפסקה, כולם הגיעו, כן, אנחנו נמשיך בכל זאת. ברוכים הבאים לכל החברים שלנו. הפרשת חלה, שאלה גם מחויבת בת ישראל, שמסמל את המאכל העיקרי של כל בית בישראל, של האדם, וההפרשה בעצמה מסמלת את התחומה הקדושה שיהודי נותן מלחמו עוד לפני שהוא נהנה ממנו, ועוד זה גם עניין של כפי שאנחנו לא שמחים לגמרי, אז לפני שאנחנו אוכלים אנחנו קצת חושבים ומתאפקים לפני שאוכלים, עושים את התחומה הזאת, וזה גם כמובן מתקשר לכל הברכות של ברכת המזון, וגם הוציא גם לפני כן. וכמובן הסיפור של הנידה, של טהרת המשפחה, שעל ידי הטבילה האישה מביאה קדושה לחיי הנישואים, וזוכה לילדים טובים ובריאים, סגולה לשלום הבית. ובערב החינה אנחנו מזכירים לחלה שבידה להביא, בידה, זה לא פשוט, תפקיד חשוב, מהותי, היא ואף אחד אחר, בנים יקרים, גברים יקרים, אנחנו יודעים את זה, האישה היא זאת שמביאה את האושר ואת השלמות של המשפחה, ובטח לא אנחנו. מה זה עיקר הבית? עקרת בית, אפשר לעשות את הקשר בין עקרת בית, בעצם מה זה עקרת בית? זה לא סתם מישהו שמנקה, אבל עקרת בית היא עיקר הבית. וזה אני מצאתי מהרבי מלובביץ' שמציע את הפירוש הזה. ולכן אני חושב שהטקס החינה הזה שאנחנו עומדים להתחיל אותו, מסמל יותר מכל טקס אחר, אני חושב המעבר הזה מהחיים הראשונים, מהחיים כיחידים לחיי זוגיות. ואנחנו תכף נראה מה קורה, זה עוד מעט, לאט. הכל דברים אצלנו, אתם יודעים, 50 משפחה של אורלי, אמנם במצפון אפריקה, חצי השני בא מאירופה, אז הכל לאט, כן? אבל אני רוצה עכשיו, כמובן לסיום,
להצטרף לברכות ולתודות שנתן הציע ואמר, ערב כזה לא מתקיים לבד. יש פה הרבה מאוד אנשים, נשים בעיקר, שעמלו בשביל זה. אני לא אגיד שמות, סבתות, דודות, נכון, אנחנו בזמנים, בסדר. סבתות, דודות כמובן, בנות דודות, בלעדיהן כל הדברים, וסליחה, חברות, הרבה מאוד חברות שעמלו כאן גם להכנת הערב. כל זאת תחת הפקתה האחת והיחידה של האחת והיחידה, רעייתי היקרה, ג'ואל קאי. והגיע הזמן שאנחנו נעבור עכשיו להמשך הערב, אוקיי? עכשיו יש לנו פה כינוח מאוד מיוחד, עוד לפני החינה. נעבור עכשיו לעוגה. בבקשה, אפשר קצת מוזיקה בינתיים. זהו, תודה רבה.
ערב טוב וברוכים הבאים. סימן טוב, מזל טוב, נתן ואורלי, גבירותיי ורבותיי, בואו נקבל אותם במסורת המרוקאית. أهلا بيكم فرحتوا قلبي نفرح بيكم زيدوا يا حبابي مرحبا اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم أهلا وسهلا أهلا بيكم فرحتوا قلبي نفرح بيكم زيدوا يا حبابي مرحبا اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم
جينا اليوم فرحوا بيكم مرحبا بيكم مرحبا بيكم جينا اليوم غنوا ليكم هالدنيا جميلة وزينة وغنوا ليها محلاها فرحة كبيرة وفرحوا بيها دنيا زينة وغنوا ليها محلاها فرحة كبيرة وفرحوا بيها مرحبا بيكم مرحبا بيكم مرحبا بيكم جينا اليوم فرحوا بيكم مرحبا بيكم مرحبا بيكم جينا اليوم غنوا ليكم نسيت مرحبا بيكم مرحبا بيكم جينا اليوم فرحوا بيكم مرحبا بيكم مرحبا بيكم جينا اليوم غنوا ليكم الدنيا جميلة وزينة وغنوا ليها محلاها فرحة كبيرة وفرحوا بيها دنيا زينة وغنوا ليها محلاها فرحة كبيرة وفرحوا بيها مرحبا بيكم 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 هدية وهدية هلا هلا العروسة في النبية هلا هلا ألف هدية وهدية هلا هلا العروسة في النبية هلا هلا كتواتيك الهمة كتواتيك الصورة كتواتيك القفتان كتواتيك النقوة الملحة والسر عليك لالا مولانا الله يحظيك لالا ألف هدية وهدية لالا العروسة في النبية لالا ألف هدية وهدية لالا العروسة في النبية لالا
של פרחים, לשמחה כזאת החי, לא כל יום רואים. מזל טוב לכלה, מזל טוב, מזל טוב לחתן, מזל טוב, מזל טוב לכלה, מזל טוב, מזל טוב לחתן, מזל טוב.
לא שומעים אתכם. שתיים. לנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם
Shalom
רוצה